בשיעור זה נדון בשאלתו של רבינו בעל הסולם, והיא שאלת רבים רבים מגדולי היהדות. בעצם כל אדם צריך לשאול את השאלה הזאת: מה תפקידנו בשלשלת המציאות הארוכה שאנו טבעות קטנות הימנה? זאת אומרת כך, בשאלה הזאת של מה תפקידנו, יש לחלק בעניין פרטי ובעניין כללי. העניין הפרטי בדרך כלל יותר מעניין אותנו. זאת אומרת, אני, מה איתי? לאן אני צריך להגיע? בדרך כלל ילדים, בני נוער, אז חושבים על כל מיני הנאות שאפשר להשיג בחיים, מציבים את ההנאות הללו כמטרות, אם נשיג זה וזה, אם ניסע לכאן, נעשה כך וכך. אבל אדם שיש לו שכל בקודקודו, ומבין שלא באנו כאן לעולם הזה במקרה, אף אחד לא נמצא כאן במקרה, כתוצאה מאיזה פגישה של אבא ואימא, אלא את ואתה נמצאים פה מתוך שהקדוש ברוך הוא שלח את הנפש שלכם דרך האבא והאימא, כן, דרך העניין הטכני הזה, אבל הוא שלח את הנפש שלכם למציאות של העולם הזה, עם כל ענייניה, כל תרחישיה, למטרה מסוימת. יש לנו כאן מטרה מוגדרת. בדרך כלל, אתם יודעים, יום רודף יום, השמש זורחת בבוקר, שוקעת בערב, העניינים זזים, עובר עוד שבוע, חודש, עברה שנה, ונדמה לאדם שהוא התקדם במסלול החיים. נהיה יותר מבוגר, הוא למד מקצוע, הוא עובד כבר, הוא מהנדס, מרצה, מציל, כל אחד עם העניין שלו. לזה יש חנות, לזה בית חרושת, וכו'. והאדם מרגיש שהוא התקדם בחיים, הוא צועד, הוא פועל נכון. אבל בורא העולם שלח את הנפש שלנו לזה העולם לא בכדי שנעביר את הזמן בעניינים גשמיים. כל המציאות הגשמית שסביבנו היא כמו מין תפאורה ומין מצבי עזר בכדי שנתקדם ונגיע לתפקידנו האמיתי. מה תפקידנו האמיתי? ודאי זה לא עניין גשמי, רבותיי. לא באנו לעולם בשביל שום תענוגי בשרים. לא באנו לעולם בשביל לנגב חומוס, ולא באנו לעולם בשביל תענוגים גשמיים. המציאות של התענוגים הגשמיים היא רק כמו מין טפטוף של חומר דלק מסוים, מכדי שנוכל להמשיך בדרך. אבל לאן? זוהי השאלה. לאן אנו צריכים להגיע? שאם נגיע לשם, נדע שאכן ניצלנו את חיינו, ניצלנו את הקדנציה שניתנה לנו, והגענו לאן שאנו צריכים להגיע. מה תפקידי באופן פרטי? מה תפקידך, מה תפקידך באופן פרטי? לאיזה מצב אנו צריכים להגיע? והשאלה היא גם אותה שאלה באופן כללי. כי אנחנו כולנו קשורים. כל בני העם היהודי, אנחנו כולנו קשורים. ואפילו כל בני האנושות. בהסתכלות בפרספקטיבה היותר רחבה, כל בני האנושות בעצם קשורים. במקור היינו כולנו נשמה אחת, נשמת אדם הראשון. נשמה אחת גדולה, שנבראה על ידי הבורא, ולאחר החטא של עץ הדעת נתחלקה הנשמה הזו, וממנה יצאו כל בני האנושות,
וביניהם העם היהודי שהוא העם הנבחר. אם כן, כולנו קשורים. אז זה דומה כמו מין בית חרושת אחד גדול, שלכל פועל יש את התפקיד שלו. כל אחד צריך לעשות את הפעולה שלו, וממרקם הפעולות ומסך כל הפעולות כולם, אנחנו מגיעים לתוצרת. כך גם זה. אנו כולנו נמצאים בעולם אחד, וצריכים כל אחד לעשות את הפעולה שלו, שהיא תפעל ותביא את המוצר המוגמר, את המטרה הסופית. מהי המטרה הסופית? לאן אנו צריכים להגיע? באנו לעולם, במציאות שלנו בעולם הזה. כל אחד במשבצת שלו, אחד נולד בתל אביב, השני בקריית שמונה, השלישי בלוס אנג'לס. כל אחד כפי שהוא, אחד נולד גבר, היא נולדה אישה, אבל כל אחד מהמשבצת שלו צריך לפעול את מקסימום הפעולות בכדי להגיע למטרה, והמטרה היא להידבק ולהתחבר עם בורא העולם. איך עושים את זה? איך נדבקים בבורא העולם? מה גורם לנו להיפרד מבורא העולם? התשובה היא כזאת. קודם כל, אנו צריכים להבין ולזכור מה שדיברנו בשיעורים קודמים, שמהות האדם היא רצון לקבל הנאה ותענוג. את זה צריכים לזכור. אנחנו בעצם מכונות שרוצות לקבל הנאה ותענוג. רבינו בעל הסולם מחלק את מציאות החיים שלנו לארבעה חלקים. החלק הראשון, רצון לקבל על מנת לקבל. אני רוצה לקבל הנאה ותענוג, למה? על מנת לקבל, כי אני רוצה ליהנות מהחיים. וגם את החלק הזה הוא מחלק לשתי חלקים. עד גיל 13, עד גיל הבר מצווה, רצון לקבל הנאות ותענוגים הגשמיים. ומגיל בר מצווה, כאשר אדם מתחיל לעסוק בתורה ובמצוות, להיכנס יותר ויותר לאור האלוקי שבתורה ובמצוות, הוא מתחיל לרצות את האור האלוקי, מתחיל לרצות רוחניות, מתחיל לרצות ערכים רוחניים. אבל זהו המצב הראשון שהוא מוגדר בשם רצון לקבל הנאה ותענוג. זה מצב אגואיסטי לחלוטין, כאשר מעניין אותנו אך ורק תועלת עצמנו. כפי שאומר הפסוק, עיר פרא אדם יוולד. זאת אומרת, למעשה, במצב הזה, ואם האדם לא משתנה על ידי התורה והמצוות, אז הוא נשאר ככה עד סוף ימיו. אין הבדל בין אדם לבין חיה ובהמה. שימו לב, כפי שחיות ובהמות נהנות ומעוניינות אך ורק להשיג את סיפוק עצמה, או באכילה, או בטריטוריה, במין וכדומה, כך גם האדם. האדם הוא רק יותר מתוחכם, זה נכון. מערכת הבקרה השכלית שלו יותר מתוחכמת, אבל בעיקרון אין הבדל גדול בינו לבין בהמה וחיה. כולם רוצים ליהנות מהחיים. תלכו לחמור ותנסו לדבר איתו על עניין של ואהבת לרעך כמוך. יש עם מי לדבר? אין. כמו לדבר עם קיר. כך גם האדם, כל זמן שהוא נמצא במקום הזה, במצב הזה, הוא אגואיסט גמור, ואין עם מי לדבר. אנחנו יכולים לדבר עם האדם על ואהבת לרעך כמוך, והוא יעשה לנו עם הראש ככה, כן, בטח. אבל למעשה, תדעו לכם, שהאדם מצד מהותו הגולמית,
כמו בהמה וחיה. ומזה אנחנו רואים, נובעים כל המלחמות שיש בעולם. המציאות שלנו בעולם הזה היא כמו בג'ונגל, מציאות קשה מאוד. יש הרבה מלחמות, הרבה כעסים, מריבות, בתוך המשפחה, מחוץ למשפחה, בין מדינות, בין עמים, בין ארגונים, בין זרמים, בין עדות. ממה זה בא כל זה? כל אחד דואג רק לעצמו. אף אחד לא רואה את השני. אני רואה אותך רק במידה שהרצון לקבל שלי מאבחן, שאני יכול להשיג ממך משהו. אבל אותך, בתור אינדיבידואל, בתור יצור בעל ערך, שאתה יותר חשוב ממני אפילו, אדם לא יכול לראות את זה. על ידי התורה והמצוות, אדם יכול לעבור למצב שני. המצב השני מכונה בשם רצון להשפיע על מנת לקבל. וזה כבר מתחילים לחנך בגן ילדים אפילו. אומרים לילד, תראה, לא יפה רק לקחת, צריך גם לתת. זה לא יפה. ועושים מבצעים אפילו בגנים. מי שנותן, נותנים לו נקודות, ובסוף השבוע, או בסוף היום, או בסוף החודש, מי שיש לו הכי הרבה נקודות מקבל ופלה טעימה. כך זה אצל ילדים, כך זה גם אצל מבוגרים. התורה והמצוות וגם כל מציאויות וכל סוגי החינוך למיניהם דוגלים בעניין של אלטרואיזם ומאבחנים את האגואיזם כדבר פסול וכולי. אני לא יודע עד כמה חוקרים ומבינים את זה, אבל דרך התורה והמצוות אנו מבינים שהאגואיזם של האדם הוא אבי אבות ההרס והחורבן שיש בחיינו. ולכן אנחנו חייבים להתמחות ולהתחנך ולהשתלם בענייני נתינה. ואהבת לרעך כמוך, ואהבת את השם אלוקיך. אז נותנים לנו כל מיני מבצעים, גם כשאנחנו גדולים. יש כל מיני מבצעים שונים ומשונים. יש גם מבצעים בתורה ובמצוות. אומרים לאדם, למען יאריכון ימיך על פני האדמה, אם אתה רוצה לחיות הרבה, תעשה כך וכך. מי לא רוצה לחיות הרבה? כולנו רוצים לחיות הרבה. אם אתה רוצה שיהיה לך בנים טובים, אם אתה רוצה פרנסה, אם אתה רוצה חינוך, אם אתה רוצה כל מיני דברים טובים, תהיה אתה גם כן בסדר. אם תהיה בסדר, ואתה תשמור את הפקודות וההוראות של הבוס, הבוס יתגמל אותך. יש גם עניין של תגמול בעולם הבא, לא רק בעולם הזה. אומרים לאדם, אם אתה מקפיד על ההוראות, אם אתה שומר את ההוראות, אז גם אחרי פטירתך מן העולם הזה, אתה תשיג הרבה הנאות, הרבה תענוגים. זהו המצב השני בחיי האדם. רבנו בעל הסולם כינה זאת משפיע על מנת לקבל. אני משפיע, אני עושה את המעשה הנכון. אני נותן לך. אשתך ילדה. ואתה עכשיו נמצא ככה במצב לא כל כך נעים, אתה לא יודע מה לעשות, יש לך שלושה ילדים ואשתך בבית חולים. אני מזמין אותך אליי, בוא, תעשה שבת אצלי. אני דואג לך כביכול מצד הפעולות. אני מוכן לבוא לעזור לך לבשל, אני מוכן לבוא לעשות אצלך ספונג'ה לשבת. אבל האם אני עושה זאת מתוך שאני אוהב אותך? האם אתה הוא החשוב כאן ואני דואג לך? או שאני עושה את הפעולות האלה בגלל שאני יודע שאני יתוגמל בעולם הזה ובעולם הבא? אני אעשה בשבילך את זה. קודם כל, אני אתוגמל על ידך. אתה תאריך אותי. אתה תהיה חייב לי. אני אתוגמל גם על ידי הבורא. אדם עושה מעשים טובים, זה נרשם על שמו. אחר כך אני ארוויח מזה. אני דואג לעצמי. חכמנו זיכרונם לברכה, כינו זאת בשם עבודה שלא לשמה, שלא לשם שמיים. אני עושה את הפעולות הנכונות, אבל עם הכוונות הלא נכונות.
וגם בזה יש הרבה מאוד מדרגות, אין לזלזל בעניין הזה, כי ככל שאדם יותר מפותח, הוא מגדיל יותר את השטח של ההשפעה, ומקטין יותר את השטח של הקבלה, והרצון לקבל שלנו מתנגד גם לזה, לכן יש בזה הרבה מדרגות, וגם בזה יש הרבה מה להתפתח. מצב שלישי מכונה בשם רצון להשפיע על מנת להשפיע. זה מצב של קדושה. למצב הזה אנחנו צריכים להגיע. אבל אי אפשר להגיע למצב הזה בלי שתי המצבים הקודמים. זהו מצב של קדושה, שיש בו סור מרע ועשה טוב. מצד סור מרע, האדם הצליח לצמצם את השימוש ברצון לקבל עד המינימום, עד ההכרח, וההכרח לא יגונה ולא ישובח. מצד עשה טוב, האדם שהגיע למצב הזה, הצליח להגיע לבלתי יאומן, שהקדוש ברוך הוא נותן לו רצון חדש, רצון להשפיע. בונה לו כאילו מערכת לב חדשה, אהבת הזולת. ואז אני עושה מעשים בשבילך, לא בגלל שאני רוצה תגמולים, אלא בגלל שאני אוהב אותך. זהו מצב של קדושה גמורה. זהו המצב האופטימלי שאליו צריכים להגיע. תשאלו אותי, האם אין באדם, בתוך האדם, האם אין בסיס לזה? האם האדם הוא רק רצון לקבל הנאה ותענוג, ואין בו שום בסיס לאהבת הזולת, הוא מקבל את זה כמו בתור נס? התשובה היא כך. אמרנו שמהות האדם היא רצון לקבל הנאה ותענוג, זה נכון. אבל מכיוון שהאדם הוא תולדה מן הבורא יתברך, האבא והאמא רק מולידים אותו לעולם מן האספקט הפיזי. והאספקט הפיזי אמרנו שזה לא האדם. הגוף שלי זה לא אני. מי אני? רצון לקבל. האספקט הנפשי הרוחני זה אני. וזה נמשך מהבורא. גימל שותפים באדם, אומרים לנו חז"ל. הקדוש ברוך הוא ואביו ואמו. אביו ואמו מייצרים את המכונה הפיזית. אבל מי מכניס בתוך המכונה הפיזית את הנפש המיוחדת האינדיבידואלית שהיא אני? זה הבורא. ומכיוון שאני נמשך מהבורא, יש בתוך נפש האדם תכונה אלוקית נעלמת. הבורא יתברך מוגדר בשם הטוב והמיטיב. אין בישות האלוקית שום פרומיל של אגואיזם, של רצון לקבל. מדוע? פשוט. ממי יקבל? אין לו ממי לקבל. הרי הוא הוליד את כל היקום, את כל המציאות. הוא הנותן, הוא המשפיע. אם כן, בישות האלוקית אין פרומיל של רצון לקבל. כולו רצון להשפיע. רק הוא ברא נברא שמהותו רצון לקבל. מדוע הוא ברא נברא שכזה? בגלל שהוא רוצה להשפיע ולהיטיב, לכן הוא ברא נברא שמהווה בית קיבול לקבל את ההטבה שהוא רוצה לתת לו. ובית הקיבול הזה משמעותו רצון לקבל. אבל מכיוון שנפש האדם נמשכת מן האלוקים, והאלוקים הוא הטוב והמיטיב, לכן יש בתוך נפש האדם בהיעלם התכונה האלוקית של הטוב והמיטיב. אבל זה נעלם. כשאנחנו נולדים אנחנו לא מרגישים את זה. אנחנו דומים לחיות ובהמות, כפי שאמרתי.
ולא מרגישים את החלק האלוקי שבנו. רק על ידי עמל גדול בתורה ומצוות. בשביל זה הבורא יתברך נתן לנו את התורה והמצוות, בכדי שנעבור ממצב של רצון לקבל על מנת לקבל, למצב של רצון להשפיע על מנת לקבל, ומשם לרצון להשפיע על מנת להשפיע. לזה מיועדים התורה והמצוות, ותדעו שבלי קיום התורה והמצוות ודאי שאי אפשר להתקדם בזאת. כי הבורא יתברך שברא אותנו נתן לנו את הכוח, היכולת לתקן את הרצון לקבל על ידי התורה והמצוות. לא נוכל להסתדר אחרת, אלא כפי שהתוכנית האלוקית קבעה לנו. כן, זהו המצב השלישי. רצון להשפיע על מנת להשפיע. במצב הזה, האדם חי למען הזולת. חי למען אחרים. את עצמו הוא כאילו מחק. חוץ מהדברים ההכרחיים, שאדם מוכרח בשביל חיותו המינימלית, אבל הוא חי למען אחרים. אבל זה לא המצב הסופי. המצב הסופי הוא מצב שמכונה בשם רצון לקבל על מנת להשפיע. זה המצב הסופי. מדוע? היות בעצם הבורא ברא אותנו בכדי להיטיב לנו. הוא ברא אותנו בכדי שנקבל. רק אם אנחנו עוסקים אך ורק בקבלה, אנחנו נפרדים ממנו. היות במציאות האלוקית אין רצון לקבל בכלל, רק רצון לתת. נמצא כאן כמו מין פרדוקס. מכיוון שהוא רוצה להיטיב לאדם, לכן הוא ברא את מהותו בתור רצון לקבל. כי בלי רצון לקבל אין הטבה. אני לא יכול ליהנות משום דבר אם אני לא רוצה לקבל אותו. אני לא יכול ליהנות מסעודה, מאוכל, אם אני לא רעב. לכן הוא ברא את מהות האדם כרצון לקבל. מצד שני, היות במציאות האלוקית אין רצון לקבל אלא רק רצון להשפיע, אז הרצון לקבל הזה מפריד אותנו מהבורא. לכן אנחנו צריכים לתקן את עצמנו עם רצון להשפיע על ידי התורה והמצוות, ואז אנחנו מרכיבים את שני הדברים ביחד ומגיעים למצב השלם, שהיא בעצם המטרה של כל אחד ואחת. מהו המצב השלם? להגיע לאהבת האדם ואהבת הבורא. שאני לא חי בשביל עצמי. אני חי בשבילך. כשאדם מגיע למצב של אהבה, מי שחווה אהבה יודע שאין תענוג יותר גדול לאוהב מאשר לגרום נחת רוח לנאהב. אדם שמגיע למצב שהוא אוהב את הבורא, הוא רוצה לגרום לבורא נחת רוח, לגרום לו תענוג. איך אפשר לגרום לבורא הגדול תענוג? מה אפשר לעשות בשבילו שיגרום לו תענוג? באים חכמים ואומרים, דבר אחד אתה יכול לעשות בשבילו, לקבל. כי הוא ברא אותך בכדי שתקבל הנאה ותענוג. נמצא במצב הרביעי, אדם פועל לקבל, אבל לא מצד האגואיזם שלו, מצד שהוא דואג לעצמו. כי אנחנו מדברים פה כבר על מצב רביעי, והמצב הרביעי בא אחרי המצב השלישי, שבו כבר הגענו לאהבת הזולת המוחלטת. האדם הולך לקבל מטעם שהוא אוהב את הזולת. אני רואה כמה שחבר שלי תרח. אז אני הולך ואוכל. למה? לא בגלל שאני רוצה ליהנות מהאכילה. אלא בגלל שאני רוצה לגרום לו נחת רוח, הוא טרח כל כך הרבה, והוא סידר כל כך הרבה, אז אני הולך לאכול ואני אומר, אוי, זה כל כך טעים, וזה כל כך נהדר, כל כך מתוק וטעים. למה? לא בשבילי, אני בעצמי מוותר על זה לגמרי. אדם שהגיע למצב הרביעי, מוותר על זה. אבל אני רוצה שהוא ייהנה,
אותו דבר כלפי הבורא. הבורא רוצה להנות לי, הבורא רוצה להשפיע לי. אז אני מוכן להשתמש ברצון לקבל שלי, אבל לא מטעם האגואיזם, אלא בכדי לגרום לו נחת רוח. אם כן, ארבעה מצבים בחיי האדם. רצון לקבל על מנת לקבל, רצון להשפיע על מנת לקבל, רצון להשפיע על מנת להשפיע, ורצון לקבל על מנת להשפיע. כולנו צריכים לעבור בארבעת המצבים הללו. מה תפקידנו בחיים? זה התפקיד שלנו. זה התפקיד שבשבילו ברא אותנו הבורא. להתקדם בארבעת המצבים הללו, עד שנגיע למצב המקסימלי השלם, שהוא המצב אשר מכונה רצון לקבל על מנת להשפיע, שבו אנו חיים חיים שלמים. גם לא חיים אגואיסטיים למען עצמנו, אלא בדומה לבורא שהוא הטוב והמיטיב, גם אנחנו מגיעים למצב של טוב ומיטיב, וחיים למען זולתנו, אבל גם אנחנו יכולים לקבל את הכל, הכל, וליהנות מהכל, מטעם שאנו לא עושים זאת למען עצמנו, אלא בכדי להשפיע נחת רוח לזולתנו, לאלוקים ואדם. לזה אנו צריכים להגיע, אנו בתור יהודים, כל אחד ואחת, על ידי התורה והמצוות, ובסופו של דבר כל בני האנושות יצטרכו להגיע, כל אחד במשבצת שלו, לתיקונים הללו. בשביל זה הבורא יתברך ברא אותנו. אנו נסיים בזאת, ונאחל לכולם הצלחה, ברכה ושמחה להתראות.